שלום, שמי נאוה לוי, אני גרה בקיבוץ כיסופים משנת 64. היום אני משמשת בתפקיד של ראש צח"י, שזה צוות חירום יישובי. תפקידו של הצוות לנהל ולארגן את חיי השגרה כמו שאפשר בזמני חירום. עברנו כאן לא מעט מבצעים ומלחמות. האחרון שבהם זה צוק איתן במשך החודש האחרון. תנאי החיים בכיסופים בחודש האחרון היו מאוד קשים לאחר שהיה לנו אזעקות של צבע אדום, כאשר טילים ירדו בקיבוץ. מה שהיה קשה יותר היו פצצות המרגמה, שאותן אין התראה, הן נופלות ללא התראה שמאפשרת הגנה. מבחינה זו היה צריך להיות לאורך כל הזמן, כל תקופת המבצע, קרוב מאוד לשטחים מוגנים. אמנם יש לנו שטחים מוגנים, אבל בדרכים ובין השטחים המוגנים הסכנה הייתה רבה. במשך המבצע צוק איתן היו לנו הרבה אנשים שהיה להם קשה לשהות בקיבוץ בגלל היריות, בגלל הרעש הרב, בגלל האבק שהיה, בגלל שהיינו שטח צבאי. סיפור אישי קטן יש מהנושא של פצצות המרגמה. הלכתי יום אחד אחרי צהריים בדרכי מהחמ"ל, מאותו חדר שצוות צח"י יושב, לכיוון הבית, ובאמצע הדרך, למרות שהמרחק הוא קצר, של כ-150 מטר, למרות שהמרחק הזה קצר, באמצע הדרך נשמעה שריקה שמוכרת לי כשריקה של פצצת מרגמה. כל שנותר לי להישכב על המדרכה, להסתכל לשמיים, לראות איך עוברת הפצצה, וזה היה קטע מאוד לא נעים, ואולי אפילו מפחיד מאוד. דבר נוסף שערער מאוד את תחושת הביטחון שלנו, היה נושא המנהרות. החשש מהמנהרות הפר, נאמר, את האיזון של הציבור בכיסופים, ורבים ממנו, במיוחד משפחות עם ילדים, עברו להתגורר בקיבוץ אחר עד שוך הקרבות. הנושא הזה הוא מאוד עקרוני, הוא מאוד חשוב, כי אנחנו לא יודעים בדיוק איך להתגונן. ציבור החברים לא יודע בדיוק איך להתגונן, והוא מפחיד עד מאוד. איפה היו התושבים של קיבוץ כיסופים בחודש האחרון? תורות מאיפה יצאו? 1, 2? חברים רבים נאלצו לעזוב את היישוב, במיוחד קבוצת המשפחות עם הילדים וחברים קשישים או סיעודיים שעזבו את הקיבוץ, חלק גדול למשפחותיהם ברחבי הארץ. כל קבוצת המשפחות עם הילדים היו בקיבוץ צובה, שאירח אותנו בצורה נהדרת, ועל כך אנחנו מודים להם מאוד מאוד. הילדים והמשפחות בילו שם את כל זמנם, אפשרו להם חופש תנועה בכל המתקנים הקיימים, שילבו אותם בבתי הילדים, ולמרות הניתוק מהבית שהיה קשה,
התקופה הזו הייתה להם טובה. איך ישנת בלילות פה בתקופת המלחמה? בניגוד להרבה אחרים, אני ישנתי היטב, אבל חברים רבים התלוננו על קשיים בשינה, בהירדמות, בגלל הפחדים, בגלל הרעש של הפצצות שנפלו, בגלל החרדה מה ילד יום. אני ומשפחתי נשארנו כאן כל תקופת המבצע. אני, כמו שאמרתי, הייתי בצוות שתפקד וניהל את חיי השגרה לכאורה שהיו כאן, ודאג לכל מה שצריך. היה לנו צוות של 10 אנשים שתפקד בצורה טובה מאוד. כמובן, עם עזרה של המועצה האזורית אשכול והתנועה הקיבוצית.